טוב, שאלנו איך מתמקדים, איך באמת אוהבים ולא לוקחים תמונות שליליות אצל האדם. אז כמו שאמרנו, טבע האדם הוא למצוא דבר שלילי בתחילה. אבל ברגע שאנחנו תופסים את עצמנו ואנחנו אומרים לא, אנחנו נאהוב, הסוד הוא, כמו שהרמב״ם אומר, אהבה היא ההתמקדות. היא העונג שנובעת מההתמקדות שלנו למצוא נקודות טובות אצל האדם האחר. אז כן, אולי בשנייה הראשונה או אפילו הדקה הראשונה אנחנו תופסים מישהו ואנחנו לא מכירים אותו, אנחנו ניתן לו תמינה שלילית. אבל אחר כך אנחנו נחליט בדעתנו, בוא נמצא משהו. תסתכלו, הוא נראה רחמן. טוב, אנחנו לא מכירים אותו כל כך או מכירים אותה כל כך. אבל תסתכלו איך דרך ארץ, איזה ענווה יש להם, מחפשים נקודות. ונכון, לפעמים זה קשה למצוא עד שמכירים את האדם. ברגע שמכירים את האדם הרבה יותר קל. תארו לעצמכם, אתם יושבים עם מישהו שאתם לא כל כך אוהבים, ובאמצע השיחה, איך שהמוח שלנו כבר עובד, אנחנו מוצאים את כל הדברים שליליים, אנחנו מחליטים, לא, אנחנו נאהב את האדם. מיד אנחנו משנים את קו המחשבה, מחפשים נקודה טובה. על ידי כך אפשר לאהוב.